שלום, כאן רונן מאתר גאדג'טי, ואיתי היום אחד המכשירים האחרונים של חברת UMI DG או UMI DG, איך שתרצו לקרוא לו, זה ה-Z2 Pro. יצא להשתמש גם בדגם הראשון בסדרה הזאת, הוא היה לא רע, גם לא הכי מרשים בעולם. הדבר שהכי קוסם בעיניי במכשירים האלה זה הממשק הנקי של אנדרואיד, הוא גם מציע מפרט לא רע, אפשר לראות אותו כאן מאחור, אם רק נהפוך את זה, נשלוף רק את המכשיר. החברה גם מתמחה בקופסאות די מעוצבות, פחות מהרגיל שאנחנו רואים בעולם הסמארטפונים, וגם מספקות די הרבה בתוך הקופסה עצמה. אנחנו תכף נפתח אותה ונראה. המערכת שבבים שמגיעה כאן היא ה-Helio P60, אחת האחרונות שהשיקה מדיאטק בתחום הביניים. אנדרואיד 8.1 בממשק שצריך להיות נקי לחלוטין, או לפחות די נקי. 6 גיגבייט רם, 128 גיגבייט של זיכרון, יש כאן גם אפשרות להרחבה או דואל סים. סוללה של 3550 מיליאמפר שעה, שאני מקווה שתיתן לנו הרבה חיי סוללה. מסך פול HD פלוס ב-6.2 אינץ', זוג מצלמות 16 פלוס 8 מגה פיקסל מקדימה, ומשהו דומה מאחור גם. והאמת היא שאני די חסר סבלנות, בוא נפתח פשוט את המכשיר ונראה מה נחבא בפנים. נתחיל עם פתיחת הקופסה. השליפה הראשונה, האם המכשיר יהיה בראש הקופסה או לא? בוא נראה, אופה. יש לנו כאן איזשהו מכתב תודה די ארוך, אתם תסלחו לי, אני אדלג עליו כרגע. אם יש שם משהו מעניין אני אציין את זה בכתבה באתר, אבל אני לא הולך לקרוא את כל הדבר הזה עכשיו, מצטער. כן, אז המכשיר פה נמצא מקדימה, די ארוז ועטוף יפה. נשלוף אותו, בוא נשים אותו רגע בצד, אבל נדליק אותו. אני מרגיש כאן את הטקסטורה, תכף אני אראה לכם אותה גם. היא מאוד מרשימה, או שזה קייס? אני חושב שזה קייס, כן זה קייס, תכף נראה את זה. בוא נראה רק מה יש פה עוד בקופסה. אז יש לנו כאן איזושהי מעטפה שיש בה את הסיכה להוצאת מגירת הסים, כנראה ההוראות, לא מעניין במיוחד, נזיז את זה הצידה. יש לנו פה כאן את המטען, אפשר לראות שמתאים גם לחיבור שלנו כאן בישראל, עם USB. הכבל האדום, החברה משתמשת בכבל האדום, לא יודע אם לקרוא לזה העתקה מ-One Plus, אבל אני בהחלט אוהב את הצבע הזה, USB-C. ויש לנו פה כאן גם מתאם לחיבור אוזניות, מה שאומר שאין חיבור אוזניות בטלפון הזה, יש לנו רק את המתאם הקטן הזה. אנחנו לא נראה את זה בנפרד, שזה מעניין, אבל יש פה בעצם מגן מסך מזכוכית שנמצא על הטלפון עצמו, זה לא זה, נמצא על הטלפון עצמו, ועליו גם מגיע הכיסוי הזה, שהוא בטקסטורה מאוד מעניינת שאני קצת קשה לתאר אותה, כמו חול כזה, הוא מאוד נעים. מאוד נעים, מסתיר קצת את הייצור היפה של המכשיר. די נחמד, די מרשים, יש לו גם טקסטורה כאן מבפנים. יפה מאוד מצד החברה שהיא מציעה את הדברים האלה במכשיר. נשים את זה בצד ונתרכז בעיצוב של המכשיר עצמו, שהוא גם יפהפה. ראינו את המשחק הזה עם הצבעים בפעם הראשונה בטלפונים של וואוי. החברה פה עושה גם עבודה די יפה ומאוד רפלקטיבי. אבל צבעים כאן מאוד מאוד מרשימים. קדמת המכשיר, אפשר לראות כאן את המגרעת, יש כאן את שתי המצלמות מקדימה. בחלק התחתון אפשר לראות שאין כפתור בית. למטה חיבור USB-C, רמקול. ומאחורה זוג מצלמות, פלאש LED וחיישן טביעות אצבע. אנחנו עכשיו נעשה הגדרה מהירה של המכשיר תוך כדי דילוגים. אז אחרי שסיימנו עם ההגדרה הראשונית אפשר לראות כאן את ממשק המשתמש. הוא די דומה לסטוק אנדרואיד ברוב המקומות, לא ב-100%, אפשר לראות כאן שהמשיכה של המסך מוציאה את מגירת האפליקציות. זה נראה דומה למה שגוגל עושה עם הסטוק אנדרואיד, רק שבעיצוב מעט שונה, אין לנו את הרקע הלבן פה. כל השאר דומה, יש פה כמה אפליקציות ש... UMI הוסיפה, יש פה את האפליקציות של גוגל, המפות, התמונות וכמובן חנות האפליקציות שחשובה לרבים מאיתנו, וגם יוטיוב. אם ניכנס להגדרות כאן נוכל לראות שהמסך די דומה למה שגוגל מציע בסטוק אנדרואיד,
ומדובר פה בגרסה 8.1, שנוכל לראות אותה פה. הנה היא כאן, System Update. הגדרתי כבר מראש את אפשרות נעילת המסך עם זיהוי פנים. הנה אנחנו רואים, הוא פועל פה וזיהה אותי, ועם אפשרות טביעות האצבע שעובדת גם. אני חייב לציין שהמשטח פה של חיישן טביעות האצבע הוא קצת קשה למציאה, הוא עומד די באותה רמה של הגב של המכשיר, אז קשה קצת למצוא אותו. המצלמות אפילו קצת יותר בולטות ממנו, אז זה לעיתים מבלבל. המיקום שלו די נוח, הפעולה שלו עובדת טוב, אבל לא ב-100% מהפעמים. נתקלתי פה בכמה פעמים שהוא זייף קצת, אז זיהוי פנים עובד יותר טוב, אפשר לראות כאן. גם מציעה תאורת לילה, שאפשר לראות את הפנים קצת יותר טוב. ובסך הכל לא רע. אנחנו נבדוק כמובן את המכשיר עם מה הוא מציע בצד של המצלמות ובאזורים אחרים. יש פה מצלמת סלפי כפולה, מצלמה אחורית כפולה. אנחנו נראה את כל הפונקציות שהמכשיר מציע, ובסך הכל האם הוא שווה את המחיר היחסית נמוך שהוא מציע אל מול מכשירים אחרים בתחום. הוא בהחלט ויזואלית, הוא בהחלט יפה. גם הכיסוי הזה מאוד מאוד קוסם לי, יותר נעים ממה שחשבתי שיהיה. קצת הורס את הייצוב, אבל נראה פחות טוב. אבל זה הכל, זה ה-UMI DIGI Z2 Pro. יש גם דגם דומה בעיצוב שלו, רגיל, סטנדרטי, שגם עולה פחות. אנחנו נכתוב עליו בהערות כאן למטה, גם איפה אפשר להשיג את המכשיר הזה וכמה הוא עולה. עד כאן עם פתיחת הקופסה של ה-UMI DIGI Z2 Pro. להתראות.